במסגרת הקורס היו כמה מחקרים של קבוצות שונות. כל קבוצה בעצם עסקה בנושא חקר שונה, אבל הכל תחת הכותרת של אקולוגיה ימית. הנושא של המחקר של הקבוצה שלי היה בעצם מהי ההשפעה של תנאי מים שונים, למשל קור, מליחות, חום, על התקלות של שקיות ניילון שהן טוענות שהן מתקלות. ואצלכם תורה, מה אתם חקרתם? הקבוצה שלי בעצם חקרה כמה פסולת יש על חוף הים. רק על החוף? וגם בתוך המים. צורת למידה כזאת עשתה לך? טוב, צורת למידה כזאת, קודם כל, לימדה אותי את התחום המעשי של ביולוגיה, ואפשרה לי ללמוד עם אנשים שיש להם המון ניסיון בתחום, אנשי אקדמיה, ללמוד גם ברמה התיאורטית וגם ברמה המעשית, להשתמש בציוד שלא הייתי משתמשת בו, ציוד ושיטות שלא הייתי משתמשת בהם בזמן הזה במצב אחר. היא לימדה אותי גם את השלב של אחרי הניסוי, של מה עושים אחרי, איזה מסקנות אפשר להסיק מזה, מה עושים אחר כך, ולא פשוט חשוב, את הכתיבה, את הצורת כתיבה של מאמר מדעי. זה משהו שלא הייתי לומדת בשלב הזה בחיים בלי העבודה. הלכנו לטבע, טיול, עם הכיתה, והיה מעניין לדע, אנחנו ראינו שתחת העצים אין צמחים. היה מעניין לדעת למה. אנחנו עשינו את המחקר הזה, וגל לי, ואיך משפיע שמן עתירי לבינדר על גידול השרשון. וגלינו שכל שאנחנו מוסיפים כמות שמן עתיר לבינדר, השרשון היה קטן יותר. כלומר, אנחנו לא יודעים לאן זה הולך. זה לא נושא שחקרו אותו בדי, אבל לא פתרו אותו, ואנחנו פשוט לא יודעים לאן ללכת, ואנחנו יכולים לשחות בחופשיות. זה שונה מתוכניות אחרות, במובן שתוכניות אחרות הן רק נותנות לנו ידע, אנחנו רק קולטים ידע. כל הזמן צורכים ידע ואנחנו יודעים עוד ועוד. כאן מה שקרה, לצד הצריכה של הידע, אנחנו גם ייצרנו ידע. אנחנו כתבנו משהו שלא נכתב בעבר, כלומר אנחנו הוצאנו איזשהו משהו חדש. הרגשתי להיות מיוחדת. הרגשה הזאת אי אפשר להשיג אותה במסגרת של בית הספר. אז ובאמת המסגרת הזאת נתנה לי להרגיש שאני מיוחדת, נתנה לי להתנתק מעולם התיאוריה הזאת שאנחנו כל היום מתעסקים בו בבית הספר, וללכת לעולם המעשי, שאתה עושה מחקר ואתה הידע אתה לא רק מקבל אותו מספרים, הידע אתה משיג אותו ואתה מייצר אותו. למידת החקר מייצגת את ההיבטים המרכזיים של טיפוח מכוננים ומצטיינים שלאורם אנו עובדים בתוכניות השונות. שאלת שאלות, חשיבה ביקורתית ואנליטית, יצירת הקשרים מקוריים ויכולות סכולסטיות נוספות.
ולצידן מאפייני אישיות כמו עבודת צוות, העזה, מקוריות, התמדה, יכולת ללמוד מכישלונות ולהתנהל בסביבה של אי-ודאות. הטכנולוגיות המתחדשות תומכות ומקרבות את עבודת החקר אל התלמידים. רבים מאנשי החינוך יאמרו, למידה חקרנית לא רק למכוננים ולמצטיינים, ואכן כן, אלא שלמידה בדרך החקר לתלמידים אלה תקדם אותם בדרכם להיות יצרני הידע. מטבע הדברים, סוג כזה של למידה מתאים מאוד לתלמידים מצטיינים, לתלמידים מכוננים. ועבודות החקר שיוצגו כאן היום מדגימות עד כמה רחוק ניתן להגיע כשהתנאים הם אופטימליים, עם תלמידים טובים ומורים טובים ובסביבות למידה עשירות. אך אני רוצה להדגיש כי בשל החשיבות הרבה שאנו מייחסים לעבודות החקר, אנו פועלים להנחיל את המיומנות הזו לכלל התלמידים במערכת, מתוך אמונה שהיא תסייע לכל אחד מהם לפתח את מכלול היכולות שלו ולשפר באופן ניכר את הישגיו. הילד המעמיק חקר בתחום העניין הייחודי לו, מגדיל את טווח הסקרנות שלו, את תחומי ההתעניינות שלו, את כושר למידתו, יצירתיותו ויכולתו להקיש מתחום אחד למשנהו. עכשיו, איך מגדלים חוקרים? אז נאמר כבר, סקרנות, לעניין אותם במקצועות שונים, ללמד אותם, לשאול שאלות, לשאול אותם שאלות ולצפות לתשובות, לשאול את הילדים והבנות שאלות ולצפות לתשובות רציניות. זה עניין אחד. ללמד את הילדים לדבוק במטרה. זאת אומרת, הנה שאלה, לך תחזור עם תשובה, ואתה לא חוזר לפני שיש לך תשובה ברורה לשאלה. יכול להיות שצריך לתת זמן לדבר הזה, אבל זה מה שאנחנו מצפים, כי זה מה שעושה החוקר. חושבת שלהיות חוקר זה כמו כל מקצוע אומנות אחר, וזה בעצם הפונקציה של מי אתה, מה אתה, איך אתה שואל, איך אתה חוקר. אני חושבת שאין לי מרשם לדעת חוץ מאשר הדבר הראשון שאני ממליצה לכל סטודנט אצלי. קיבלת תוצאה והיא הפוכה להיפותזת העבודה הראשונית שלך, אל תחשוב שטעית. שב, תעצור ותחשוב, אולי בעצם לא טעית בניסוי, אלא התובנה, השארת העבודה הראשונית שלך לא הייתה נכונה. ולכן אני ממליצה לכל ילד, לכל נער, לכל סטודנט, כשאתה קורא עובדות, גם זה נכון גם לגבי היסטוריה, אתה קורא את הנרטיב של זה שכתב את זה. אז צריך להיזהר, לקרוא את הכל מתוך תובנה ולא מתוך שינון. ולכן למורים שבכם, אני ממליצה זה מה שלהעביר, לנסות שהסטודנט יבין מה הוא לומד. אם הוא מבין מה לומד, הוא ידע לשאול, ואם הוא ידע לשאול, הוא ידע להיות סקפטי, וידע לסנן מוץ מתבן, וידע מה העובדה, מה הנרטיב של החוקר. זה האיש, ג'ון מיינרד סמית, שעזר לנו לפרסם. זאת אומרת, הוא אחד מהחוקרי האבולוציה הגדולים במאה ה-20, והוא היה המנחה של מריאן לדוקטורט. הוא מאוד כיבד אותה, הוא קרא את המאמר שלנו, את המאמר הראשון שלנו, והוא אמר, אני לא מסכים, אבל זה מאמר חשוב, וזה צריך להתפרסם. והוא כתב לאורך של עיתון ואמר, אתה חייב לפרסם את המאמר הזה, זה מאמר חשוב, והמאמר התפרסם. ואז הוא כתב מאמר נגד. ואז אנחנו כתבנו מאמר נגד. והראינו למה הוא טועה ואיפה הוא טועה. וכל החיים שלו, הוא נפטר ב-2004, היה בינינו ויכוח פשוט נפלא מהוויכוחים האלה שבשבילהם כדאי להיות חוקר. התלמיד, נכון, צריך לעבוד בצורה יותר פעילה, אבל בעיניי מאוד עקרוני שהמורה ילווה את התלמיד לאורך כל השלבים,
ויראה את התלמיד לא כחלק מכיתה, אלא כפרט או פרט בקבוצה קטנה, וייתן מענה לכל קושי שעולה, והקשיים הרגשיים שעולים לאורך התהליך הם גדולים. המורה צריך להיות שם ולטפל בדברים האלה, וזה בעיניי דבר שהוא מאוד עקרוני בלמידה בדרך החקר. המורה לטעמי צריך להיות מקור לחיקוי, מודל לחיקוי. כל הדיבורים האלו של המורה הוא לא יותר מקור הידע, אלא הוא מכוון, הוא מדריך, והתלמיד לומד בכוחות עצמו. אני סקפטי מאוד לעניין הזה, זה לא מתאים לרוב התלמידים. והתלמיד צריך קודם כל לראות במורה מישהו שהוא בעל ידע, שהוא מבין לעומק את הנושא שהוא לומד בו, שאפשר ללמוד ממנו בהתייחסות הרצינית ללמידה ולהעמקה. האם תהליכי חקר באמנות הם התנסות לימודית חווייתית? האם בהתנסות זו התלמידים מתעמקים בסוגיה כדי להגיע בה לביטוי אישי בתהליך יצירתי? או האם תהליכי חקר באמנות הם הצבת שאלות מחקר הנובעות מתוך צפייה ביצירות אמנות ומתוך הרצון להבין את היצירה המוגמרת או מקורותיה? האם קיים יוצר שאינו חוקר? האם תהליכי החקר הם אינטואיטיביים או תהליכים מובנים? והאם עלינו לקיים לתלמידינו תהליכי חקר מובנים, בכדי שיוכלו לקיים תהליך של העברה למצבי חקר אחרים. ושוב, תהליך היצירה הוא לא קיים רק באמנות, הוא קיים בכל מקום, הוא קיים במדעים, הוא קיים ברובוטיקה, הוא קיים, התערוכה למטה מראה לנו את מגוון הדברים שבהם קיימים, בהם קיימת החשיבה היוצרת. מה שיש כאן באמנות זה הנגישות המאוד גדולה, שבאמת לא צריך דברים מאוד מורכבים, אלא בכל דבר ודבר יש את כל המורכבות הזאת של האפשרות לפתח את הכישורים הקוגניטיביים. כאן זה מעניין, כי אני מניחה שזה דווקא, היה לי חשוב לדבר על זה דווקא איתכם, כי אני מאמינה שדווקא בבתי הספר שאתם עובדים בהם, יש לזה פוטנציאל יותר פשוט מאשר בבתי ספר רגילים. מדובר פה גם בדרך כלל בשיתוף פעולה בין מורים, באותה גישה רב-תחומית, שבה בעצם אנחנו לוקחים בעיה, ורצוי כאמור בעיה, שהיא מאוד מאוד משמעותית ובוערת לתלמידים, והידע של המורים השונים, אבל גם של המורה הפרטי האחד, נניח שניקח את זה רק מורה לאומנות, או רק מורה למקצוע אחר, אמור לשרת את השאלה שאותה מוביל התלמיד או קבוצת התלמידים. יש לזה נטייה להיות רב תחומי, משום שהשאלות המשמעותיות ממש לא באים במגירה של איזושהי דיסציפלינה. הדיסציפלינות זה המצאה שלא קשורה לשאלות עצמם, ורק ברגע שמכניסים אותה לדיסציפלינה כבר מקבעים רבע מהתשובה, אם לא יותר. ולא ברור שזו התשובה הנכונה. לא ברור גם שזה נכון לנו לחנך את הילדים להכניס את זה ישר לדיסציפלינה. כלומר, דיסציפלינה זה דיסציפלינה, אגב, באנגלית זה מצוין, כי דיסציפלינה זה לא רק תחום דעת, זה גם משמעת, וזה משמוע של ידע. ואם אנחנו רוצים לפתח חשיבה, אז לא כדאי כל כך מהר להכניס את זה למשמוע. והתשובה לכן היא תשובה שגם המורה בפני עצמו הוא בעצם שותף לתהליך הזה, והוא בעצמו יוצר חוקר יחד עם התלמידים. מי שעוסק בחינוך לאומנות חי תמיד את הפער הזה, שתמיד יש פער בין הקהל ובין היצירה. תמיד יש איזשהו פער ומרחק, ומנסים למלא אותו. אז לפעמים חושבים שאם ניתן את ההסבר ההיסטורי, זה יקרב את היצירה. אם נסביר על הצורות והצבעים, זה יקרב את היצירה. אז אני אומרת, בואו נעזוב רגע את הידע, וניתן לאנשים ללכת לפחות את הקילומטר הראשון, את השני קילומטרים הראשונים, לבדם. אם בעזרת שאלות שנלמד אותם, שכל אחד יכול לשאול את עצמו, הוא יכול לפחות את ההתחלה לעשות לבד. הוא לא צריך מההתחלה שיזינו אותו בידע. אני מעדיפה שאת המידע שאנשים רוצים, הם ישאלו. יגיע רגע שהם ישאלו.